בסרטון הזה, בעקבות פניות של כמה מכם, אני אלמד איך לבצע מניפולציה על תמונה, ובעצם להפוך את כל התמונה לשחור לבן, אבל להשאיר פרט אחד בצבע. אז בעצם בשביל לבצע את זה, אנחנו נשתמש בתמונה הזאת של בירה משובחת בפאבה ז'בוטינסקי בירושלים, ובעצם נתחיל בזה שניכנס ל-adjustment brush שנמצא פה. מתוך התפריט של ה-adjustment brush אנחנו נבחר ב-saturation, ונוודא שהסטוריישן נמצא במינוס 100. בעצם, אם אני אשתמש במברשת adjustment brush, סטוריישן מינוס 100, המשמעות זה שכל אזור שאני אצבע בו יעיף ממנו, פשוט יעיף ממנו את הצבעים ויישאר שחור לבן. כמה דברים שחשוב לוודא לפני זה. אז קודם כל אנחנו נבחר במברשת בסייז גדול, פדר על 0, פלואו ב-100, וחשוב להקפיד על density 100. אוקיי? אוטומאס גם אפשר לחבות פה. ובעצם כשאני מעביר כרגע את המברשת שלי, שבעצם מוגדרת להיות אפקט של saturation במינוס 100, אני למעשה אהבתי פה את כל הגוונים שהיו בה. אוקיי, דבר הבא, אנחנו נעבוד פה קצת שונה. שימו לב שיש פה מברשת A, שאיתה כרגע השתמשתי למחוק את הצבע, מברשת B ומברשת Erase, שבעצם נותנת לי אפשרות לבטל חלקים מהאפקט או מהמניפולציה שביצעתי ב-adjustment brush. אז בעצם בשביל ההחזרה של הקוס בירה הזו לצבע, אני אשתמש בעצם ב-Erase והמחק את האפקט, את ה-desaturation שעשיתי. אפשר להשתמש במברשת שהיא יחסית קטנה, feather עדין כזה, flow 100, ובואו נמשיך. בעצם כל מה שיש לי כרגע, אופה, כדאי לבטל את האוטו-מאסק, כמו שאתם רואים, המחיקה פה לא רציפה. נבטל את זה ונעשה שוב. בעצם מה שאתם רואים, שעל ידי השימוש ב-Erase אני מצליח לכאורה למחוק את ה... לצבוע את הקוס, אבל זה בעצם מוחק את ה-desaturate שביצעתי מקודם על הקוס הזו. נעבור רגע בזום קצת יותר גדול ונחזיר גם את הגוונים לפה. אוקיי. בעצם, על ידי מחיקה של מברשת ה-desaturate שהשתמשתי בה מקודם, אני מקבל את האימפקט הזה, שנותן לי בעצם אפשרות לייצר אלמנט אחד שיישאר בצבע. בתמונה שהיא שחור לבן לגמרי, אני אבטל את זה, זה נראה לי מספיק. ומה המצב פה? כן, גם פה כדאי להחזיר קצת את הגוונים האלה. זה גדול מדי, בואו נסתכל על זה ככה. יפ, ובעצם בתהליך יחסית פשוט ומהיר, הצלחנו לייצר איזושהי מניפולציה על תמונה שנכנסה בצורה כזו, ועל ידי שימוש ב-adjustment brush, בעצם לבצע מניפולציה שמשרה את התמונה בצורה כזו. אז זהו, זה הכל לבינתיים. מקווה שהסרטון הזה היה לכם לעזר. אנחנו נתראה בסרטונים הבאים. אני אלך לשתות בירה, אתם תנסו לעשות את זה לבד. ביי.